אז הרב שר את הניגון הזה. אוי, אך תווה, יווה, יא יא די יא ידא ידא ידו יש דברים שזה לא שייך אלינו. להגיד ליהודי, פרגש אפו נפשו במי, פרגש אפו נפשו לקי, שתפור בינך מפני ברשת. זה לא שייך אלינו בכלל המילים האלה. אני לא מדבר כבר, הרגע שבזה, אפילו ההבנה שבזה, אפילו מילים כאלה זה לא שייך אלינו. אבל אף על פי כן, ששומעים את זה מהרבא, מילים כאלה,
לך ניגון, איך השם של הניגון? שומע? עכשיו אם יש לניגון שם. אה? אם יש לניגון שם. השם, מה צריך שם, זה סימן הכי טוב שכולם יודעים שהרב שר הזה פעם, אה? אה? אם אתה צריך לכתוב שם, אולי זה יהיה מה שאתה רוצה. אה? הוא אומר לניגון שזה מים שאין להם סוף. מחפש?